מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. הוא זרק אותך? מי? מי זה? מי? מי זרק אותי? ורלד! עוד אבוי, חס וחלילה. חס ושלום. חס ושלום. חס ושלום, חברים הכי טובים לכל החיים, מתח מתחים. כן? יואו, איזה כיף לשמוע, זה נגמר בטוב? ברור, הגזמת. מהמם. זה לא מי שזרק אותי, זה מישהו אחר. אוי, אז פגענו בנקודה רגישה. חשבתי שכל הסרטונים עליו. תגידי, יש תחרות סמויה? מי יותר מצליח? את או ברלד? מה פתאום? איזה שאלות. נו. קנות אני. קצת, בלב. אני יותר אינטליגנציה ברעיון. חכי, אנחנו עוד לא התחלנו. עוד לא התחלנו. תגידי, אנחנו רוצות לדעת למה עדיין יש הרבה יותר סטנדאפיסטים וכוכבי רשת גברים, ולמה לנו הנשים עדיין אין מקום מספיק ראוי במקומות האלה. קודם כל, זה לא נכון. כאילו, תסתכלי, מבחינה עובדתית, יש יותר דווקא בנות שעושות כאילו סרטונים ושטויות. יש אפילו בנות ש... טוב, לא חשוב, אני לא רוצה להיכנס לפינת המרמום כרגע. דברי, דברי חופשי. יש הרבה בנות. לא, לא, זבי. דברי חופשי. אתה מתחילה להחלך לך, תקשיבי, יש מישהי שגונבת אותי, אני משתגעת. בסיטור, יש מלא בנות שעושות, ודווקא יותר אפילו מבנים ברשת. ואפילו בסטנדאפ היום יש מלא בנות. זה לא מה שהיה פעם, חבר'ה. זה לא מה שהיה. אז טוב, האם את אומרת? בואי נראה קטע קטן מסרטון האחרון שלך. בוא נעשה פרומו. מה? איזה מלחיץ, ואם אני לא מצחיקה בלייב? מי יכול לראות את זה עכשיו, כאילו? בוא נראה את קפקס את זה. אני נראה לחולצה אפורה, רגע. ממש, תקשיבו, יש פה שתי בנות שעשו לי מערב, עשו לי אמבוש. זה כן. כאילו, ישבו לי נתומים, פתאום, כן, פתאום הם באו כזה. מי זאת? את מור. מור, מור חן. תקשיבי טוב, עשינו להשיג אותך. ואת לא ענית. שנים, שנים אנחנו... תגידי לי, מי זאת המעריצה השרופה הזאת שם ברקע, שמחכה שתצאי מהמערב? עושה לך מערב. נכון. כן, יצאתי קצת פתחנית, אבל... אבל זה היה שווה את זה, כי היום את איתנו. כי את איתנו. נכון. זה היה הלייב הראשון שלי. מי לימד אותך, מור? מי לימד? יואו! לא קראתי, את קולטת אחותי, אני לא קלטתי שאשכרה פרישו סטייל. אני כאילו חשבתי שזה כאילו משהו שאפשר אחרי זה, זה, לבחור אם להראות או לא, וכאילו אשכרה אנשים... רואים את זה, כן? וגם זה שולח לכל האנשים שלך את זה שאת עושה את זה, והם יכולים לצפות בך באותו רגע, זה מדהים. כן, האמת שזה היה... זה מצחיק. יש לי שאלה אחרת, אני חייבת להבין. הסלפי, על זה שאת מצטלמת כל הסרטונים שלך עם הסלפי הסופר קרוב, מה קורה ביום עם חצ'קון, מה עושים? וואי, זה באמת, שאלה מצוינת, אני חייבת להגיד לך באמת. יש. שאלה מעולה, כי זה באמת קורה, ואז כאילו אני, אתה יודעת, או שאני מחכה שזה יעבור, ואז כאילו, אתה יודעת, ואני מתה לצלם, ואז אני בסוף לא מתאפקת, ואז יש לי סרטון כזה, 23,000 לייקים עם חצ'קון ענק. אוי, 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 זה מסוכן, אחותי. וואי, לכל החיים, כן. אז את לא נמנעת, את מצלמת. בסוף. אני מצלמת, אני לא עומדת בפיתוי, אני מחכה יומיים, זה לא עובר, ואני פשוט כאילו... זה לא עובר. או לחילופין אחרי שפעת, תראי איזה קול יש לי עכשיו. קול של ענף. את עדיין חולה, מה יהיה? כבר ימים. אני לא יודעת, זה לא עובר, אחרה זה לא עובר, ואני כנראה אמות בסוף, אבל מה שקורה... חס וחלילה. שאני פשוט לא יכולה לצלם, כי זה קול בלי קריזמה. כי רק קול בלי קריזמה שיוצא לך כזה, טוב, אז תשלח את החוזה, תשלח את החוזה במייל. כן, זה קורה. תגידי, מור, למה את חושבת דווקא שאת הצלחת? מה הסוד שלך? אני מטומטמת, סתם. מי הצליח? אני לא מסיג, על מה את מדברת? שמעי, יש לך עשרות אלפי עוקבים, הסרטונים שלך גורפים מאות אלפי צפיות. אני לא מסכימה איתך, סתם. יש סרטונים, האמת שהיום עשינו בדיקה מדויקת. יש סרטונים שיש לך 250 אלף צפיות. אוקיי, ויפה, זה מכובד. אני חושבת שכאילו, יש פה שילוב של כמה אלמנטים, של... אני חושבת שהקאטים עושים את זה יותר מעניין, כאילו... כן, הקאטים. הקלוזאפים גם, זה מצחיק אותי פשוט. גם אותנו, גם אותנו. וכאילו, בחירת נושאים גם אולי, שיותר, כאילו, מדברים האנשים, בדרך כלל זה או דברים רלוונטיים, או כאילו... אקסים, פרדות, עניינים, בלגנים כאלה, שכולם מזדהים עם הדברים האלה. עכשיו שיש לך חבר, זה פחות יעבוד לך? יש לך פחות... או שיש לך חומר חדש על פני זוג? כן. מה השאלה? לא הבנתי. שיש לך חבר עכשיו, הרי התמרמרת על זה שאת...
ודאי, תראי, הלו ודאי, הלו, הלו, לא תמיד יש על מה להתמרמר, במיוחד על בנים, תמיד יש על מה, ותדעת, דווקא הוא מספק לי הרבה חומרים, כי הוא כאילו נורמלי כזה, הוא כאילו, הוא איש נורמלי, הוא קם 8 בבוקר. אז זה משבש אותך. זה כן, כאילו אני לא רגילה לאנשים נורמליים, ואז כאילו... כן, הספיק לך מקומיקאים. כן, כאילו לגברים נורמליים יש קטעים נורא מצחיקים, הם כאילו... הם לא מודעים, כאילו, הם יכולים להגיד לך איזה משהו נורא מעליב, בלי לקלוט. כי זה גבר, זה גבר, כאילו, הגבר הרגיל, כמו שאומרים. ולמה אני אומרת? כן, לגמרי. אנחנו רוצים אולי איזה משפט, איזה קטע, משהו קטן. כן, תביא משהו קטן. תביא משהו קטן, נו, בבקשה. בדיוק היינו בנושא, שגברים, גברים נורמליים, כן. הגבר המצוי, אוקיי? הבבון המצוי הוא כאילו, הוא לא חושב לפני שהוא מדבר. הוא לא, הוא לא, אין לו את הקטע הזה של לחשוב, של להתחשב, הוא יגיד מה שהוא מרגיש באותו רגע, לא משנה איפה זה, סיטואציה. אנחנו חושבות 9,000 פעם לפני שאנחנו מדברות, נכון? אנחנו, את חושבת, את שזה נעשה בו, רק שזה יהיה בטיימינג הנכון, שחז וחלילה, את בודקת לו ביומן, מתוך שלא עמוד, את מקשיבה יומנים, את מתחשבת, את חושבת, הוא תוך כדי שהוא מדבר, הוא בכלל מופתע, הוא אומר, מה זה, אני מדבר? אני אומר את זה, הוא מופתע תוך כדי שהוא מדבר, אתם עכשיו באורחת צהריים, אתה יודע, אתה תוכל את עצמך. ופתאום הוא כזה, תראה, תוך כדי האוכל, הוא אומר לך, נראה לי זה לא עובד בינינו, איך המנה שלך? מה? איזה מנה? מה אמרת לפני? מה? איזה חסר רגישות! כל הגברים אותו הדבר. תתבייש לך. זה לא אמרתי, חס ושלום, חס ושלום, כולם... אותו דבר, חוץ מה... מצחיק הזה, בסוף הרעיון הוא זורק אותי, באמת. אז הוא זרק אותך, סתם. סקופ! לא, החבר של מור חן זרק אותה בעקבות הרעיון שלנו. תגידי, מור, הדור של הכוכבי רשת לא קצת מפונקים? אתם יושבים בבית עם פיג'אמה ועושים סרטון. בעבר הקומיקאים חרשו את המועדונים. ממש. אתם כאלה חוצפנים? באמת. נכון, אני מסכימה איתך. אנחנו הפכנו להיות מפונקים מאי פעם. לא, לא, אז תהיי נגדי, תגידי שאת לא מפונקת. לא, זה לא נכון, את חוצפנית. אין, את לא מבינה מה אני עושה, אני כל החיים... מור, את מפונקת. הכל היום יותר נגיש, אין מה לעשות, כולנו הפכנו להיות כאלה. בוא נודה בזה, היום יש להיות סטוקרית של מישהו, את לא צריכה ללכת לקום, להדליק את המחשב, לחכות עד שיעלה המחשב. נכון. זה גם רעש, את זוכרת פעם רעש, לא היה עולה. ואז כל הבית היה מתעורר. או שפוגשים אותו במסעדה. אני מתגעגעת למגן מסך שפעם היו שמים כזה על המסך של המחשב. זוכרת מור? מכירה? לא. מה זה? מגן? היה פעם, לפני מלא מלא זמן, כדי שהאור של המסך, מה שהיום שורף לנו את העיניים, לא יציק, אז היה לו כמו וילון כזה שהיו מורידים. לא מכירות. לא. חבל, ילדות השוקה הייתה לכם, ממש לא. מור, טוב, אז איפה נראה אותך בהמשך? נשמות אורות שלי, אני קודם כל מצטעת שלא הצלחתי להגיע. כן, תתביישי לך. אנחנו לא נסלח. זה באמת רציתי... לא, די, די. לא סולחים, זהו, את מחוקה אצלנו, מחוקה. הייתי זונה. מה זה קרפות עם עצמם, באמת. אני אזמין אתכם לקפה ותבואו לאופעתי. סגור. סגור. ונעשה איתך סרטון מיוחד, אני דורשת בלייב. בלייב. בלייב, אבל משהו קצת יותר מורכב. משהו הרבה יותר שווה ומעניין. ברור. מור, מור, היה כיף. מה זה תודה שהיית איתנו? תודה רבה לך. עלי והצליחי. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה. לראיונות נוספים, חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.